ויראה. יש שאלה בהקם או אין שאלה בהקם? לכאורה, מדוע בכלל שתהיה שאלה בהקמה? הרי אין כאן מעשה של נדר, אלא כנראה ברוח באר הרן, כך פרשו רוב הראשונים, שהשאלה היא בעצם, רבה התלבט, האם העובדה שהבעל הקים את הנדר של אשתו, הוא בעצם כמו נדר, הוא בעצמו כאילו נדר את הנדר. או שממילא כל מה שהתחדש בתורה בפרשת שאלת נדרים, זה דווקא במקום שבו יש איסור, הוא בעל יחל, אבל כאן הוא הרי לא נדר. וכיוון שהוא לא נדר, אז ממילא אין על זה איסור של הפרת נדרים. על ההתבוננות הזו שאל הרב שלמה זלמן אוירבך, האם דין התרת נדרים קשור דווקא באיסור בעל יחל? מצאנו בכמה מקומות, למשל על תרומה ומעשרות וצדקה, שאדם יכול להישאל עליהם, ואין לי, אם אדם לא נתן מעשר, הוא לא עובר בבעל יחל, למרות שאפשר להישאל. אז לכאורה, רואים שאין קשר בין הדברים. אז אם כן, השאלה היא מה הצד להתלבט בדבר הזה. כן, אבל יכול להיות שההתלבטות היא באמת לא מצד איסור בעל יחל, כמו שמשמע בדברי הראש, אלא שכל מה שהתורה אמרה, בעל יחל, התרת נדרים, זה דווקא במקום שבו האדם נדר, וכאן הוא לא נדר. הגמרא שואלת, מה לגבי שאלה, האם אפשר לשאול על הפרת נדרים? זה כבר לכאורה נראה מוזר לגמרי. מדוע שאפשר יהיה לשאול על הפרת נדרים? הרי זה ודאי לא נדר, הרי בא לבטל. רבית הראשונים הסבירו שהשאלה הייתה מצד ההיקש, שהתורה אומרת, אישה יקימנו, אישה יפרנו. וכמו שמזה אפשר להישאל, אז גם על זה אפשר להישאל. וכמובן שלכאורה היקש הוא ודאי לא היקש גמור, כי הרי למשל אפשר לעשות הקמה בלב, אפשר לעשות הפרה בלב. לכאורה יש אפשרות נוספת להבין, בין הקמה להפרה. הקמה הרי מחזקת נדר, הפרה מבטלת נדר. מכיוון שבוטל הנדר, אין יותר נדר בעולם, אין יותר כלום בעולם. מה שייך להגיד שעל הדבר הזה, אנחנו נתלבט, אבל על כל פנים. עכשיו יש דיון מרתק בפוסקים, מה קורה אחרי שקיימנו את הנדר? האם אפשר להישאל עליו? ועד הראשונים מצינו מחלוקת גדולה. יש ראשונים שאומרים שאישה יקימנו ואישה יפרנו, אז הבעל קיים את הנדר, הבעל לא יפר את הנדר. אבל זה לא יותר מאשר נדר רגיל. וכמו כל נדר רגיל, אדם יכול להישאל עליו. אבל המעריק אמר שחכם, וכך פסק השולחן ערוך, שאפשר להישאל. אבל הרמ"א הביא מעריק שהחכם לא יכול להתיר את הנדר רק אחרי שהוא קם. אם כי הוא אמר איזה סייג, שזה דווקא כשהאבא או הבעל קימו בפירוש, אבל אם הם שתקו, אפשר להתיר את הנדר. שזה מעלה יסוד מדהים. ניתן היה להבין ששתיקה בנדר, שתיקה של הבעל וקיום של הבעל זה בעצם אותו דבר. קיום זה משהו אקטיבי ושתיקה זה משהו פסיבי. אבל מבואר כאן שזה הרבה יותר מזה. שקיום של נדר, פרושו של דבר שכאילו האדם קובע איזה מציאות, קובע איזה דין שהנדר הזה קורה, ומכיוון שהוא קבע גדר כזה, ממילא את זה כבר אי אפשר להפר. בניגוד למצב של שתיקה, שבו התורה אמרה, תשמע, יכלת להפר בתוך היום הזה, לא הפרת, אוקיי, אז הנדר ממשיך במסלול הרגיל שלו. להמשיך במסלול הרגיל שלו, זה אומר שאפשר להישאל עליו.
שלום שם.